הגעתי לפה, אני אהבתי את האזור הזה, אני לא באתי לכפר אלדד, באתי, ראיתי, בניתי. בדודה של דורון התחתנה ועברה לגור כאן, והיה להם 7 ברכות. אז הגענו ל7 ברכות להגיד מזל טוב, נבהלנו קצת מאיפה שנפלנו. ודורון עם היציאות שלו, כי בדיוק גרנו אז בקריית אבל, דירה קומה שלישית, 1,720 שקל, לא יכולנו לעמוד בזה. אז הוא אומר, ליאור, בואי נעבור לגור בכרמל, אז כתב ככה, מה נראה לך? אין פה כלום, אנחנו כזה. שמענו על מקום נפלא ונחמד באמצע מדבר, ובאנו וראינו, ויפעת ישר התאהבה ממבט ראשון. האמת שהגעתי לכפר אלדד די במקרה. אני הייתי במעבר ממקום עבודה אחד לאחר, ובדיוק נגמר לי חוזה לדירה. דוד שלי היה גר פה לפני זה, ואני אמרתי שאולי תקופה מסוימת די קצרה אני אגור בכפר אלדד בקרוון של דוד שלי. מה קרה? ואז באתי, התנחלתי לי יותר זמן ממה שתכננתי, גרתי פה בסמוך, ופגשתי את השכן. וכך הכרתי את בעלי לעתיד. חיפשנו איפה לחיות, חזרנו מנוקדים, ואני רואה אורות מצד ימין. אז אני אומר לטליה, בואי נבדוק פה מימין מה זה פה. ואז קבלנו ועדת קבלה. הייתי שלישי מתוך 3 חברים שאז גרנו בקרוון אחד. 2 עזבו, אני נשאר. אני עכשיו הכי אוהבת את מה שהכי לא אהבתי בהתחלה. אני הכי אוהבת את השקט ואת הנוף. אנחנו אוהבים את השילוב הזה של כל מה שמשתלב פה ביישוב. אנחנו אוהבים את ההרמוניה שיש כאן. אנחנו אוהבים את הסגנון החיים שיש פה ביישוב. ובכלל. נוף. בעיקר נוף. כמובן שהשילוב של החילונים והדתיים, זה מאוד מאוד קוסם לנו, שיש לנו ככה אפשרות גם כן להיות במקום ולהיות איך שאנחנו אוהבים, ואף אחד לא מסתכל עלינו ולא נותן לנו תחושה לא נעימה. נהפוך הוא. אנחנו מרגישים כמו שאנחנו, וזה נהדר. והנוף, והטבע, והשקט. האנשים עושים את המקום. מה אני הכי הרבה אוהב בכפר אלדד? כן. אני אוהב את כל הדברים האלה שלא היה לי לפני כן. שזה שקט. אנשים פה לא מפריעים אחד.